שאוליאן, אני דיאטנית קלינית, משלבת רפואה סינית, מטפלת במחלות, בעיות רפואיות, ומטפלת בהשמנה על כל נגזרותיה, מפתחת שיטת גמילה מתוקה. מוטיבציה, למה דווקא עכשיו מוטיבציה כשאנחנו חוזרים מהשגרה? אז את יודעת, אבישג, חוזרים לשגרה. לשגרה. אוי, לשגרה נהדרת, אבל על זה פוסט שלם אפשר לעשות לייב שלם. את יודעת, אבישג, הרבה אנשים מתבלבלים בין כוח הרצון לבין מוטיבציה. כי באים אליי ואומרים, אני רוצה לעשות שינוי. זה יכול להיות שינוי, בדרך כלל השינוי שעושים את זה שינוי תזונתי, שינוי באורח החיים. אני אדבר על השמנה שזאת היא מחלה בפני עצמה, על כל ההשלכות שלה. ואומר, אני נורא רוצה. אז איך זה שאני מתחיל או מתחילה, ואחרי יום-יומיים אני מפסיקה? מה קורה שם בדרך? ואני פה שמה איזשהו דגש על ההבדל בין כוח רצון, לבין שהוא מספיק כדי להביא אותנו לפה, מספיק כדי לגשת אליי לטיפול, מספיק כדי להתעניין בנושא, לעומת מוטיבציה שזה משהו שהוא מתחזק את זה, ומוטיבציה צריך שהוא הכוח המניע לשינוי לפעולה, ושאותו צריך לתחזק כל הזמן. את יודעת, יש בדיחה נורא נחמדה שאומרת שמוטיבציה זה כמו מקלחת, צריך לעשות את זה כל יום. עכשיו, אני מסתכלת על זה בכלל כתהליך של שינוי. זה לא רק קח תפריט תזונה או תדע מה מתאים לך ולא מתאים לך, כי ידע בכלל לא מספיק, אלא צריך את הגורם הפנימי שיעזור לך לעשות את זה. עכשיו, יש הבדל בין מוטיבציה שהיא פנימית, אינטרינזית, למוטיבציה חיצונית. למשל, מה זה מוטיבציה חיצונית? זה משהו שלמשל, הילד שלי מתחתן. אם הילד שלי מתחתן, אני חייבת להוריד את ה-10 קילו כדי להיכנס לסמלה. או את יודעת, זה ספרינטים לטווח קצר. ואז בדרך כלל במוטיבציות שהן חיצוניות אנחנו מחפשים כל מיני עזרים טקטיים כמו תרסיסים, כדורים, דיאטות דחף. והבעיה היא שכשנופלים יש איזושהי קושי בלקום, כי לא נרכשו שום כלים לקום ולעבוד על דפוסי החשיבה שמכשילים אותנו. ודבר נוסף, זאת אומרת, הסף התגמול כל הזמן צריך לעלות כדי שנעשה את זה, כי באמת זה לא בא מאיתנו. לעומת זאת, יש מוטיבציה שהיא פנימית, שאנחנו בדרך כלל, מי שמפיל אותנו ומי שמרים אותנו, זה אנחנו עם הדפוסים שלמדנו לרכוש, אחרי שלמדנו לזהות את כל הקולות שמפילים אותנו. ויש לי שאלה קטנה. מה את חושבת מניע אותנו לעשות שינוי, אם זה שינוי תזונתי או שינוי לכיוון התנועה? מה את חושבת הדבר שמניע אותנו בעיקר? האמת היא שגם אני כל הזמן ככה מתחבטת, גם עם התלמידים שלי וגם עם עצמי בעניין הזה, כי אצלי זה בא מאוד מאוד ברמה האישית, אוקיי? לא באיזשהו מחקר שעשיתי או סקר, אבל ברמה האישית אצלי זה בא מפחד. פנטסטי, אז אני הולכת למקום הזה, זה כנראה את כאחת האדם. Okay. מסתבר שלפי עולם הפסיכולוגיה הקוגניטיבית, שאנחנו מונעים מפחד. זאת אומרת, כל עוד, וזה כבר רמז לבאות, איך לגרום לעצמנו, לגייס את עצמנו למוטיבציה, כי כל עוד אנחנו לא חווים כאב, מרבית האנשים, יש לנו רווח מלהישאר באזור הנוחות, ובעצם כדי ליצור איזושהי תנועה, אנחנו צריכים, אנחנו לא נעים לכיוון הפרס, ממש לא. המוטיבציה שלנו היא להימנע מכאב. ולכן אחת השיטות שאנחנו עושים, אני כתבתי אגב, המדריך לבניית מוטיבציה, ואני אתן אותו פה במתנה בסוף, ממש מדריך שהוא שלב אחר שלב, כדי לבנות מוטיבציה פנימית, ואחד הכלים ששם זה, שאני נותנת שם זה להביא את העתיד להווה. למשל, אני רוצה לתת דוגמה, הייתה לי היום מטופלת
שנתקעה אחרי שירדה מספר קילוגרמים, ושאלתי אותה עד כמה המצב שלך היום מפריע לך, היא כתבה לי 5, והיא תקועה. אני אומרת, נו, וכמה את רוצה לשנות את זה? 5. אז אמרתי, הנה, בגלל זה אין פה תנועה. זאת אומרת, המצב, אין פה כאב, המצב הוא נורא נוח. ואז עשינו דבר כזה, הבאנו את העתיד להווה, ואמרתי לה, בואי נראה מתי תרצי לשנות את הדברים. אם עוד תעלי 4 קילוגרם, היא אמרה, לא. אמרתי לה, אם הסוכרת תתפתח ותצטרכי לרוץ מרופא לרופא ולקחת כדורים, היא אמרה, כן, עד פה. זאת אומרת, איתרנו איפה הכאב ומתי היא תתחיל לזוז, ואנחנו הבנו שבשלב הזה היא נשארת בשלב השימור, פה היא כבר לא רוצה לזוז. זאת אומרת, כדי ליצור תנועה, אנחנו צריכים לראות ולחפש, אני ממש מלמדת את זה במדריך שלי, איפה נמצאת הנקודה היא שבה אני לא מוכנה לשלם את המחיר. עכשיו המחיר יכול להיות מחיר גופני, זה יכול להיות מחיר נפשי, והרבה מאוד פעמים, וזה עובד חבל על הזמן, כי הרבה פעמים לא אכפת לנו מאיתנו, מעצמנו, אבל זה עובד כשאנחנו רואים את המחיר שמישהו אחר משלם. מישהו מאוד יקר לנו, וכשלנו לא טוב בדרך כלל, מישהו מהסביבה הקרובה משלם את המחיר, כמו בן, אמא, בעל, מישהו בן זוג, מישהו קרוב. ולכן כשאנחנו רוצים, אחד הכלים, אני אומרת שוב, זה אחד הכלים מעולם הפסיכולוגיה, זה לראות מה יקרה אם אני לא אעשה את השינוי, מי ישלם את המחיר, וכמובן להביא גם את הקטע החיובי של העניין, מה יהיו הרווחים, כשבעצם מה שמניע את הפעולה זה לראות עד כמה אני לא מוכן לשלם את המחיר, ומשם מתחילה התנועה, מהמקום של ההימנעות מכאב. אז אני אתן עוד טיפ אחד לפני שאני עוברת אלייך. היי זיבה, איזה כיף לראות אותך פה. עוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, כשאנחנו רוצים ליצור מוטיבציה ולשמר אותה, יש המון המון דרכים לשמר מוטיבציה, צריך ללמוד את זה. כי מוטיבציה, כמו שאמרתי, היא לא דבר שאתה בונה אותה פעם, או יש לי כוח רצון אם זה נבנה, זה נקרא אפקט ההשריה. מה זה אפקט ההשריה? זה להיות בסביבה תומכת, להיות בסביבה לימודית תומכת. מה זה אומר? זה אומר שאם אני מתעניינת בתכנים של שינוי, מוטיבציה, תזונה לבריאות שלי, זה ממש ממש לא מספיק לדעת מה אני, מה צריך לעשות. זה, בוא, כולם יודעים מה צריך לעשות. ליצור לנו סביבה שהיא תומכת בשינוי שלנו. למשל, לראות סדרת סרטונים. למשל, לעקוב אחרי איזושהי אושיה, אושיה פייסבוקית, אני לא אגיד את המילה מנטור, אני קשה לי עם המילה הזאת, עם איזשהו מומחה בתחומו. למשל, איזשהו קורס שאפשר לקחת וללמוד אותו, או קבוצה מסוימת שאפשר להצטרף אליה. יש משמעות מאוד מאוד גדולה לסביבה התומכת. אז לפני שאני מסיימת, אני מזכירה שאני פה אתן קישור המדריך לבניית מוטיבציה במתנה. אז אם יש לכם שאלות, תענו פה, כי אני רואה שיש לנו 6 צופים, והלייב יישאר פה בהמשך. אבישג, את. אוקיי, אז רק הצגה עצמית קצרה. אני אבישג אמיר, אני מורה בכירה ליוגה תרפיה, ואני מלמדת בשני מקומות מאוד מאוד מיוחדים. הסטודיו הפיזי שלי שממש מגיעים אליי לשיעורים נמצא בקרואטיה, נמצא על גדת נהר, שדרך אגב עכשיו עולה על גדותיו כי יורד גשם איזה חודש רצוף, ואני לא שם כרגע. אנחנו מתחילים את העונה שלנו בסוף יוני עם מחזורים כאלה של שבוע שבאים ועושים מלא דברים נחמדים וטובים, גם לגוף, גם לנפש וגם הקטע של האוכל הבריא. ומעבר לזה אני מלמדת אונליין, יש לי קורסים לטיפול, ריפוי ומניעה של כאבים, בדיוק אנחנו מדברים פה על הקטע של הכאב, וגם חוג שבועי, ועכשיו, עכשיו, עכשיו ממש, אני מתחילה את ההרשמה לפיילוט, לקורס של בריאות ב-10 דקות ביום. סרטונים של 10 דקות שמקבלים בבוקר, שוב, הקטע של המוטיבציה והקטע של המקום הזה של, תכף אני אגיע ככה לאיזשהו משהו שאני רוצה להגיד בהקשר, כי את בסך הכל ככה הקפת את העניין, ואת גם נותנת מדריך, אז אני לא כל כך רוצה לחזור על הדברים שאת אמרת.
אבל מתוך איזושהי חשיבה, 10 דקות ביום האלה באות מתוך החשיבה של לתת את המוטיבציה הקטנה הזאת, זאת אומרת לעשות שינוי קטן שיכול לעשות השפעה מאוד מאוד גדולה. ומה שאני רוצה להגיד על המוטיבציה זה באמת, את דיברת על זה שלהרבה אנשים עוד לא כואב, אבל אנשים, רוב האנשים שמגיעים אליי כבר כן כואב להם, לא אלה שמגיעים לקרואטיה בהכרח, אבל כן אלה שמגיעים אליי לשיעורים אונליין, ועדיין הכאב הוא עוד לא מספיק מוטיבציה בשביל באמת באמת לעשות את השינוי. זאת אומרת, יש את ההתעניינות, הנה כואב לי, מה אני יכול לעשות, ואז אני מציעה מה אפשר לעשות, ומשם ליישום, שזה הקטע של המוטיבציה, זאת אומרת, לברר ולדעת ושוב לקבל את הידע, זה לא עוזר לנו לפתור את הבעיה. אנחנו צריכים לעבור משם לשלב הבא. ואני מוצאת שמה שקורה זה שהרבה יותר נוח לנו להלקות את עצמנו על זה שאנחנו לא עושים, מאשר לפרגן לעצמנו כשאנחנו כן עושים. זאת אומרת, אם מישהו כן התחיל, לא משנה את הקורס שלי או שיעורים אחרים או משהו תזונתי, או זה לא משנה, אני לא מדברת רק על איזשהו משהו שקשור אליי, והוא עושה את זה שבוע, שבועיים, או כמו הדוגמה שאת נתת על המטופלת שלך, שהצליחה כבר לרדת את ה-X קילוגרמים, לא מספיק חוגגים את זה. אנחנו לא מספיק מפרגנים, זה תמיד נראה לנו, טוב, אבל המטרה שלנו היא שם, ועוד לא הגענו לשם, אז עוד לא זה. ואז מכיוון שאני לא מצליח, אז עדיף להרים ידיים ולא לעשות כלום. זאת אומרת, מאוד מאוד קשה להניע את המקום הזה, ואני אומרת שצריך כל פיפס הכי קטן לחגוג, לעשות מזה עניין, לכתוב לעצמנו, לשתף אחרים, זה גם הקטע באמת שאת מדברת על ההשריה, להיות באיזושהי תמיכה של חברה, של בן משפחה, של קבוצת וואטסאפ, של קבוצת פייסבוק. היום יש כל כך הרבה אפשרויות לספר למישהו על מה שעשינו, גם בלי לרוץ ולפגוש אותו, או לשבת בבית קפה על קפה ועוגה, שזה סותר את מה שאנחנו רוצים להשיג במוטיבציה שלנו. זה טוב? סליחה, אני בעד. לא, בהחלט בכיף. בהחלט בכיף, נכון. וגם זה בסדר. אני לא אומרת שלא, אבל אני אומרת, אם אנחנו נחגוג כל חגיגה קטנה, כל פעם שתרגלנו, כל יום שעשינו, או כל ירידה אפילו של חצי קילו, אז שוב, זה קצת נדנדה. אנחנו כן רוצים לסגל איזשהו אורח חיים בריא, בתוך אורח חיים בריא, אני תמיד מאמינה שמגיע לנו מהכל, אוקיי? זה לא התנזרות, זה לא סבל, זה לא מין חיים כאלה של זהו, מהיום אני בחיים לא אוכל ליהנות יותר. לא, להפך. אבל בכל זאת צריך לסגל איזשהם הרגלים. עכשיו, יום אחד שהצלחתי לעמוד בהרגל שלי, זה לא חשוב אם זה לקום בבוקר ולעשות פעילות גופנית, או אחרי הצהריים, או בערב, או לא משנה מתי, או שמרתי על התזונה שחשובה לי עכשיו ושאני מנסה לסגל, אפילו שינוי אחד קטן עשיתי היום, וואלה, זאת סיבה לחגיגה. אנחנו רוב הזמן עסוקים בלהלקות את עצמנו על זה ששבוע שלם שמרתי, ושוב, לא משנה על מה, ואז ביום השמיני, או שהיה שבת, או שהלכתי לאירוע, או שישבתי עם חברה בבית קפה ונהניתי משיחה ועוגה וכזה, ואז אוי ואבוי, זהו, נשבר, לא משחקים, שברנו את הכלים, גמרנו, אני לא בנויה לזה, זה לא מתאים לי, אני לא יכולה יותר, ואז הנזק של זה הרבה יותר גדול. לעומת לגמרי, זאת, לגמרי. גוג כל יום את הדברים הכי קטנים שאני מצליחה, יום בוקר אחד, הצלחתי לעשות את מה שרציתי, אפילו אם שאר היום לא ממש הסתדר לי, וואו, לחגוג. ולשתף חגיגות. כן, אם זה את המטפלת, או את המורה, אם זה במקרה שלי, ואני ממש מזמינה את התלמידים שלי, תכתבו לי וואטסאפ, אפילו שכבר יש לי כמות די גדולה, אני בוואטסאפ, אני מצליחה להסתדר, אני בערב עוברת על הכל, עונה לכולם, הכל סבבה. תשתפו, תחגגו, תתנו לעצמכם פרסים קטנים, ציונים טובים, לכתוב ביומן, הצלחתי, לא משנה איפה. לעומת זאת, בפעמים שאנחנו שלא, ששברנו או לא עמדנו בסטנדרטים הגבוהים שהצבנו לעצמנו, להגיד, וואלה, אנושי, לא נורא, מחר יום חדש, או הארוחה הבאה היא ארוחה חדשה, או אם לא הספקתי לתרגל בבוקר, אני אעשה את 10 דקות אחרי הצהריים או בערב, וגם אם יום אחד לא עושים, זה גם בסדר. כל מה שקשור לתזונה ולתנועה, ברגע שהתודעה שלנו תהיה במקום של להסתכל על הטוב ולפרגן לעצמנו, אז גם בתחומים האלה
אנחנו נוכל להצליח יותר. נפלא, נפלא. אני ממש רוצה לחזק את מה שאת אומרת בשיטת ימימה שלמדתי המון שנים ואני אוחזת בה. אנחנו מדברים על שינויים יחסים והצלחות יחסיות. אין מושלם, כי אנחנו באמת לא יכולים להיות מושלמים, ואם אנחנו שופטים את עצמנו ביחס למושלם, אנחנו לא נהיה מושלמים אף פעם. אבל תמיד נהיה באיזשהו תסכול. אבל מה שכן, להיות בהצלחות יחסיות כל הזמן, ולהסתכל עליהם, ובאמת לא למדוד אותנו בסקאלה של 0 או 10, כי כל שינוי הוא שינוי. אגב, המוח לא אוהב שינויים גדולים, הוא אוהב שינויים קטנים. וואו, זיבה כותבת כאן דבר יפה. זה נהדר, זה נהדר. יש לי מראה שכל דבר שאני מצליחה, אני רושמת עליו. נהדר. וואו, וואו, איזה רעיון יפה. אז תודה, אבישג. אנחנו נתראה דקה לפני שאנחנו נספר לכם מה יהיה שבוע הבא ומה בהמשך. אני, אבישג תשים כאן את הקישור למתנות שלה. אני אשים כאן את הקישור לקבוצת הוואטסאפ שלי, שהיא קבוצה שהיא נותנת טיפים וכל הזמן מראה איזה פעולות אני עושה בנושא תזונה, ירידה במשקל ושינוי תודעה. ואני אתן גם את המתנה שלי פה, המתנה שלי שהיא המדריך לבניית מוטיבציה, ועשית לי כאן רעיון, מדריך לשימור מוטיבציה זה השלב הבא, כי המדריך שלי זה איך לבנות אותה בהתחלה, ויש גם דבר שנקרא שימור. עולם הפסיכולוגיה של השינוי הוא מעניין. אז אנחנו שבוע הבא ניפגש כאן, בטיפ ב-2, אם יש לכם רעיונות, או וואו, איזה לבבות. מה? או בקשות, או דברים שאתם רוצים שנדבר עליהם. שאלות, אתם מוכנים לרשום כאן, לקראת שבועות יהיה לנו לייב מיוחד, שמתייחס לסוגיה מאוד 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 חמה, חכו ותראו. אז להתראות בינתיים, ביי. להתראות, ביי ביי.